לה לנד 2. אלי זולדה, מה שלומך? אני בסדר. מתרגש? לא. אני קצת מבולבז, סחרחורת קלה. הקהל בבית, שמכיר את העונה הראשונה, מה הכי יפתיע אותו בעונה השנייה? את האמת? אני. אתה מתרגש? וכן, אני מתרגש, כי אני חושב שזאת תהיה עונה נהדרת, ואני מאוד מקווה שיאהבו אותה כמו שאהבו את העונה הראשונה. טיפ אחד שאתה צריך לתת להם? לנצל כל שנייה ושנייה. אנחנו בשואו-ביז, אז עסקים עושים מהר, לא לתת להם להתקרר. שלום, מאיה בוסקילה. אהלן, מה העניינים? הקהל שראה את העונה הראשונה ומכיר את חי בלאלן, מה יפתיע אותו לגלות בעונה השנייה? זאת עונה שונה בתכלית השוני. אין שם התחסדויות, אין שם התייפייפויות, ויש מריבות, יש אמת. שלום, מה שלומך? מה הכי מפחיד אותך שיגלו עלייך? לא מפחיד אותי כלום, כי אני יודעת שאני נורא אימהית, ואני מאוד אוהבת את כולם, מאוד מחבקת את כולם. מי הולך לנצח? האמת שכולם היו טובים. מתרגש? אני לא יכול להסביר ולתאר כמה. כל המעמד הזה בכלל מלחיץ. זאת אומרת, אני לא יודע על מה לצפות מהיום הזה שהפרק ישודר, והלאה, מה יקרה? מתרגשת מאוד מאוד. מה שאני יכולה להגיד לך, שהיינו הכי אמיתיים בתוכנית הזאת, והקהל יראה את זה. שלום סז. מה המצב? מה הכי יופתעו לגלות העונה? יקבלו אומן אותנטי, בלי מסכות, הכי כיף שיש, עם לב רחב, וערבי אסלי. אבל בלילד 2 אתה אומר כן, כן, יש את זה או אין את זה? אני כולי כן אחד גדול.